שנשאלתי באתר והשאלה כדלקמן. אני כתבתי באתר שהדרך של האדם לדעת האם הוא הגיע לאמת האמיתית או לא היא מאוד פשוטה. כל זמן שיש לאדם שאלה האם הוא הגיע לאמת האמיתית, זה אומר שאדם לא הגיע לאמת האמיתית. ואני אסביר עוד פעם. מה שבעצם כתבתי זה שכל זמן שהאדם מסוגל לשאול את עצמו האם הגעתי לאמת האמיתית או לא, זה סימן שאדם עדיין לא הגיע לאמת האמיתית. זה סימן שעדיין רמת הוודאות של האדם בידיעות שלו לא מספיק גדולה. ותכף נסביר את זה. והשאלה בעצם שנשאלתי זה האם יכול להיות שבעצם גם השאלות הן חלק מהאמת. ואז ממילא יכול להיות שעדיין יש שאלות לאדם ובכל זאת הוא באמת, כי אולי גם השאלות זה חלק מהאמת, ואולי יכול להיות שאדם כן הגיע לאמת ועדיין יהיו לו שאלות. וכאן התשובה היא בעצם די פשוטה. קודם כל, בוא נסביר טיפה יותר את השאלה. השאלה היא כזאת. אנחנו מצד אחד אמרנו שהדרך של האדם לדעת האם הוא הגיע לאמת או לא, היא על ידי זה שאין לו שום שאלה, על ידי זה שהוא מגיע לרמת ודאות מוחלטת שבה אין לו שום שאלה. והשאלה שבעצם נשאלתי זה האם יכול להיות שעדיין יהיו לאדם שאלות ושבכל זאת הוא יהיה באמת. והתשובה שאני עונה, לפני שנסביר את העניין בפרספקטיבה רחבה יותר, התשובה שאני עונה היא מאוד פשוטה. גם אם מצד האמת בתוך האמת עצמה יש שאלות, זאת אומרת גם אם מצד האמת אדם יכול להיות עם שאלות ועדיין לדעת את האמת, גם את זה עצמו האדם צריך לדעת בוודאות. זאת אומרת, כל זמן שיש לאדם ספק האם תפיסת המציאות שלו היא אמיתית או לא, כל זמן שיש לאדם ספק לגבי האם הוא יכול לתפוס את המציאות בצורה טובה יותר או לא, זה סימן שאדם עדיין לא יגיע לאמת האמיתית. ואני רוצה לחדד את העניין. בעולם שלנו יש הרבה רמות של אמת. כל אחד בטוח שהוא יודע את האמת. כשבן אדם נולד, הוא ידע אמת כלשהי. כשהוא התחיל ללמוד, הוא ידע אמת גדולה יותר. אחר כך שהוא התפתחה לו החשיבה, הוא גילה אמת גדולה יותר. ויש הרבה רמות שונות של אמת. ואם אנחנו נסתכל על האמת, יש בעצם שני סוגים של אמת. יש אמת תלויה, ויש אמת בלתי תלויה. אמת תלויה, זאת בעצם כל סוגי האמת שיש בעולם. כל סוגי האמיתות שיש בעולם, אפילו האמת שעכשיו אני מדבר למצלמה, בוא נשאל שאלה, האם עכשיו אני מדבר? כן, אני מדבר. האם זאת האמת? כן, זאת האמת שאני מדבר. אבל האם הדבר הזה הוא אמת תלויה או אמת בלתי תלויה? הדבר הזה הוא אמת תלויה. מה זה אמת בלתי תלויה? נסביר אחר כך, אבל למה הדבר הזה הוא אמת תלויה? כי הידיעה שעכשיו אני מדבר היא תלויה. במה היא תלויה? היא תלויה לדוגמה בחושים. אני שומע את עצמי מדבר, אז אני יודע שאני מדבר. אבל האם יכול להיות שמשהו, שחוש השמיעה שלי לא נכון? תיאורטית יכול להיות. האם יכול להיות שמשהו עובד על החושים שלי? יכול להיות. עכשיו, אני יכול לומר שמצד התפיסה שלי את המציאות לפי החושים שלי, אני כרגע מדבר. אבל האם מצד המציאות האובייקטיבית, האם אני יכול להוכיח שכרגע אני מדבר? יכול להיות שרק מצד החושים שלי אני מדבר. אני אתן גם דוגמה, נגיד בן אדם שחולם חלום, ובחלום הוא מדבר עם מישהו. האם מצד המציאות האמיתית שאנחנו מחוץ לחלום, ומצד הפרספקטיבה של התמונה המלאה, האם הוא מדבר עם הבן אדם? הוא לא מדבר עם הבן אדם, הוא רק חולם שהוא מדבר עם הבן אדם, אבל מצד המציאות האמיתית האם הוא מדבר? הוא לא מדבר. מה קורה לדוגמה בשעת החלום? בשעת החלום, החושים של האדם, המוח שלו מטעה אותו, הוא חולם איזה חלום, ונדמה לו שקורה וכו' וכו' וכו'. ומצד האדם שחולם את החלום, כרגע הוא מדבר וכרגע הוא עושה וכרגע הוא הולך וכו'. אבל בפועל, האם הדבר הזה קורה? אפשר להגיד שכן, הדבר הזה קורה בתוך החלום, אבל מצד המציאות הגדולה יותר, היותר ערנית, שבה השכל גדול יותר, האם הדבר הזה קורה, הדבר הזה לא קורה. זאת אומרת שיש סוגים שונים של אמת. ועכשיו אני רוצה לחדד עוד נקודה. אוקיי, יש לנו כמה סוגים של אמת. האמת הכי נמוכה, או אחת מהאמיתות הכי נמוכות, זאת האמת שמבוססת על ידיעה חיצונית. לדוגמה, אני יודע שלראש ממשלת סין קוראים באיזה שם מסוים. עכשיו, האם הדבר הזה הוא אמת? כן, הדבר הזה הוא אמת. אבל איך אני יודע את הדבר הזה? איך הידיעה שלראש ממשלת סין קוראים בשם מסוים, הידיעה הזאת, גם אם היא אמיתית, גם אם באמת קוראים לו כך, אבל מהצד שלי, איך אני יודע את זה? האם אני דיברתי איתו? האם הסתכלתי בתעודת זהות שלו? לא.
ככה סיפרו לי. זאת אומרת, זאת אמת שמבוססת על סמך גורמים חיצוניים. סיפרו לי סיפור, שמעתי שקוראים לו בשם מסוים, ולכן נדמה לי שקוראים לו בשם מסוים, אבל האם הדבר הזה הוא אמת מוחלטת? האם הדבר הזה אמת אבסוליטית? לא, זה אמת שמבוססת על ידיעות. כל מה שמלמדים את הבן אדם, מלמדים, מראים לבן אדם, מספרים לבן אדם, לדוגמה, שכדור הארץ זז במהירות מסוימת. האם זה אמת? כן, זה אמת, בדקו את זה, אבל האם האדם עצמו באופן עצמאי בדק את זה? לא, הוא מניח שמה שאמרו לו זה נכון. ואני לא אומר שהדבר הזה הוא לא אמת, אני רק אומר שיש דרגות שונות של אמת. אחר כך יש את האמת, זאת אומרת, זאת אמת בעצם שמבוססת על כל מיני ידיעות חיצוניות. אחר כך יש לנו את האמת שהיא בעצם מבוססת על החושים. לדוגמה, אני חש משהו, יש לנו את חמשת החושים, ראייה, שמיעה, טעם, ריח ומגע. ויש עוד כל מיני חושים, חוש התנועה וכאלה, וזה כבר עניין אחר. ובן אדם חש חושים בחושים, בחמישה החושים שלו, הוא חש דברים מסוימים. על סמך זה הוא מחליט, אוקיי, זאת האמת. הנה, אני רואה במו עיני, אני רואה את הדבר. אז אם אני רואה את זה, זאת האמת. אבל נשאל את השאלה, האם באמת חוש הראייה של האדם יכול, אפשר להוכיח ממנו אמת אבסולוטית, אמת מוחלטת? אולי חוש הראייה שלך מטעה אותך, וגם בחלום בן אדם יכול לראות דבר שלם שקורה, והדבר הזה לא קרה מעולם. או גם היום לדוגמה, יש נגיד את הנושא של מציאות וירטואלית, שבה אפשר לחבר לבן אדם מכשירים מסוימים, והוא ממש יראה משהו, והדבר הזה מעולם לא מתרחש. ובעצם אנחנו רואים שעוד פעם, מצד האדם שרואה, נניח שהוא יכול להגיד אני רואה, אבל האם על סמך זה שהאדם רואה איזה משהו, האם הוא יכול להיות בטוח שבחושים שלו, האם הוא יכול להיות בטוח שהדבר הזה קיים? אין, הוא יכול להיות בטוח, הוא יכול אולי להיות בטוח שהוא רואה את זה, אבל האם הוא יכול להיות בטוח שמה שהוא רואה באמת קיים? אי אפשר להיות בטוח. כמו שאמר מי שאמר, מה שאתה רואה זה לא מה שאתה חושב שאתה רואה. כי הרבה פעמים בן אדם רואה איזה משהו וזה לא באמת המציאות האמיתית. עכשיו יש רמת אמת גדולה יותר. רמת האמת הגדולה יותר, ועדיין אנחנו נמצאים באמת תלויה. יש אמת שהיא תלויה בידיעות, במידע אינפורמטיבי שמגיע מבחוץ, יש אמת שמבוסס על עדויות, שגם הוא אמת תלויה, יש אמת שמבוססת על החושים, בעצם החושים הם אמצעי הקלט, החושים קולטים מידע, והמוח של אדם מנתח את המידע הזה, אבל סמך זו בונה ידיעות מסוימות ומניח הנחות. וגם האמיתות האלה הן אמיתות שהן תלויות, הן תלויות במידע שהתקבל מהחושים. זאת, ואני אחדד עוד יותר, נגיד שאני רואה מולי משהו ואני אומר, אני עכשיו יודע שהדבר הזה קיים, אוקיי, אבל הידיעה שלך שהדבר הזה קיים היא תלויה בכך שראית. אילו לא ראית את הדבר הזה, לא היית יודע שהוא קיים. אני רק אחדד, לדוגמה, גם אם לא היה לאדם חושים, הוא עדיין היה יודע שהוא עצמו קיים. הוא אומר, אני מרגיש שאני קיים, אני יודע שאני קיים. זאת אומרת שלדוגמה, הידיעה של הקיום העצמי היא לא ידיעה שנובעת מחושים. זה לא שבן אדם אומר ראיתי, ועל סמך חוש הראייה הוא הידיעה שלו קיימת. זאת אומרת, המקור של הידיעה הוא לא תלוי בחושים, הוא משהו הרבה יותר פנימי. לדוגמה, ידיעת הקיום העצמי היא לא תלויה בחושים, היא תלויה בדבר הרבה יותר פנימי. ואחרי הידיעות האלה יש בעצם את הידיעה של השכל. מה זאת אומרת ידיעה של השכל? זאת אומרת, לדוגמה, בוא נגיד ניקח דוגמה, נגיד שבן אדם רואה דבר בצד ימין ורואה דבר בצד שמאל, והאדם אומר, אני יודע שזה לא אותו דבר. זאת אומרת, אני יודע שמה שנמשיך יד ימין ויד שמאל זה שתי ידיים שונות. איך אתה יודע שהם שתי ידיים שונות? כי אתה אומר, מה זאת אומרת? אם זה נמצא בצד אחד וזה נמצא בצד אחר, ושניהם נמצאים בשני מקומות שונים, אז אני יודע בשכל שלי ששתי האדם האלה הם שתי ידיים שונות, שהם לא ישות אחת. מה בעצם יש לנו כאן? עכשיו, לא ניכנס להיבט של איך בכלל האדם יודע שיש לו ידיים, על סמך זה שהוא ראה אותם, אבל בואו נניח לדוגמה שאומרים לבן אדם בהנחה, בהינתן נתון שקיימת ישות במקום אחד וקיימת ישות במקום אחר, האם זאת אותה ישות או לא? בן אדם אומר, אני יודע שזה לא אותה ישות, עובדה שהם נמצאים בשתי מקומות נפרדים. ואני אחדד את הנקודה, אני לא מתכוון להגיד האם הישויות האלה מחוברות, אוקיי, כי יכול להיות שהן מחוברות. אני מדבר, האם יש, ברגע שבן אדם אומרים לו יש ישות אחת ויש ישות אחרת, בן אדם יכול להגיד, אני יודע ששתי הישויות האלה יש בהם משהו לפחות אחד, יש בהם לפחות חלק אחד קטן שנפרד אחד מהשני. למה? כי אדם לא מסוגל בדעתו אפילו לא לדמיין שני מקומות שנמצאים באותו מקום. בעצם זה שאמרת את המילה מקום וימין ושמאל, בן אדם לא מסוגל בבת אחת לדמיין שני מקומות שנמצאים באותו מקום, ולכן המגבלה השכלית של האדם לתפוס שני מקומות שנמצאים במקום אחד, היא לדוגמה מגבילה את האדם
לתפוס ששני הדברים הם ישות אחת, ולכן הבן אדם אומר, אני יודע ששני הדברים האלה הם שתי ישויים במקום אחד. היא לדוגמה מגבילה את האדם לתפוס ששני הדברים הם ישות אחת, ולכן הבן אדם אומר, אני יודע ששני הדברים האלה הם שתי ישויות שונות, עובדה שהם נמצאים בשני מקומות שונים. אני גם אתן דוגמה, נניח לדוגמה שניקח את המספר הגדול ביותר בעולם ואת המספר הקטן ביותר בעולם, ואני עכשיו אביא טיעון, אני אגיד, אני טוען שהמספר הגדול, לצורך הדיון, אני אגיד שהמספר הגדול ביותר בעולם, המספר הקטן ביותר בעולם הם אותו מספר. אני אגיד, אם עכשיו אתה תלך עד למספר הגדול ביותר בעולם, ותלך עד למספר הקטן ביותר בעולם, אתה תראה, פתאום תראה את אותו מספר. עכשיו אני אומר, מה זאת אומרת? אני יודע שזה לא נכון. עכשיו איך אתה יודע שזה לא נכון? איך אתה יודע שהמספר הגדול ביותר, המספר הקטן ביותר הוא לא אותו מספר? תשובה פשוטה, מה זאת אומרת? זה גדול וזה קטן. זאת אומרת, אדם אומר, ברור, הרי זה גדול וזה קטן, אז לא יכול להיות שהמספר הגדול ביותר או המספר הקטן ביותר יהיו אותו מספר. אבל מה בעצם קרה כאן? על מה? גם האמת הזאת, אפילו שבן אדם אומר, האמת היא שהמספר הגדול ביותר, המספר הקטן ביותר הם שני מספרים שונים, או ימין ושמאל זה שני צדדים שונים, או לפני ואחרי זה שני זמנים שונים. זו לכאורה אמת מוחלטת, כי לא יכול להיות הרי שלפני ואחרי, או שימין ושמאל, או שגדול וקטן בקצוות שזה יהיה אותו דבר, לא יכול להיות. וזו לכאורה אמת, אמת בלתי תלויה, כי אתה יודע, זה בלתי תלוי, בלתי תלוי, כי זה לא תלוי בשום דבר, מצד עצמו. אם אמרנו שזה המספר הגדול ביותר וזה המספר הקטן ביותר, הרי בעצם הגדרנו שני דברים הפוכים, אז מצד עצמו זה לא יכול להיות שהם יהיו אותו מספר, ולכאורה יש לנו אמת בלתי תלויה. אבל אף על פי כן, גם האמת הזאת היא אמת תלויה. במה היא תלויה? היא תלויה במגבלה השכלית של האדם. זאת אומרת, לאדם יש מגבלה שכלית, והאדם במגבלה השכלית שלו לא מסוגל לחשוב על דבר והיפוכו. והסיבה שהאדם לא מסוגל לתפוס, בוא אני אביד את בנושא יותר מוחשי, אני נגיד אגיד טיעון, ודרך אגב הטיעון הזה הוא גם כן יש בו, יש תיאוריות מדעיות כאלה ואחרות שיש בהם דברים דומים למה שאני אומר, אבל אני אביא טיעון. הטיעון שלי אומר שאם אדם יצעד ימינה עד הסוף, יצעד שמאלה עד הסוף, אבל בקו ישר, זאת אומרת על אותו קו, לא בצורה עגולה. אני מחדד, לא בצורה עגולה, בצורה ישרה. אם אדם יצעד לצד אחד עד הסוף ולצד שני עד הסוף, הוא בסוף ייפגש. ואני מחדד, לא בצורה עגולה, כי בצורה עגולה יש הרבה שאומרים שהעולם שלנו הוא עגול, ואם תצעד בסוף תגיע לנקודת התחלה. אני אומר, בוא נניח שהעולם יצעד ישר, בוא נניח שהעולם לא עגול, שהעולם רק ברוחב אינסופי, ואני אומר, אם תצעד עד הסוף ימינה, ואם תצעד עד הסוף שמאלה, בסוף תפגוש את עצמך. עכשיו, זה לכאורה דבר שהוא לא נתפס בשכל, כי אם אתה הולך לכיוון אחד, איך פתאום תגיע לכיוון השני? ולכאורה יש לנו אמת. האמת היא שבן אדם לא יכול ללכת למקום אחד ולמקום אחר ולהגיע לאותו מקום. לא יכול להיות, כי עצם שהגדרת שני מקומות הפוכים, אז לא יכול להיות שהגיע לאותו מקום. אבל האמת היא שגם האמת הזאת היא אמת תלויה, כי האדם במחשבה שלו לא מסוגל לתפוס דבר מפוכו. האדם לא מסוגל לחשוב ששני דברים בשני מקומות שונים נמצאים באותו מקום, כי אם הם נמצאים באותו מקום, אז זה כבר לא שני מקומות שונים וכולי. הרעיון הוא זה שכל מה שנקרא אצל האדם אמת, אני אחדד עוד יותר, אפילו חוקי הלוגיקה, כל מה שהאדם יודע, כולל כל מה שהאדם יודע, הכל זה אמת תלויה. כשבן אדם נולד, לצורך העניין נניח שהוא לא יודע כלום, אוקיי, אחר כך בן אדם נולד והוא לומד, אני קיים, השולחן קיים, הדבר קיים, וכולי וכולי וכולי. אבל כל הידיעות, כל מה שהאדם יודע, הכל מבוסס על התפיסה של האדם. זאת אומרת, האדם יוצא מנקודת הנחה שהצורה שבה הוא תופס את המציאות היא נכונה, והאדם פשוט מניח, הוא מניח שהצורה שבה הוא תופס את המציאות נכונה, ואז הוא אומר, אם הצורה שבה אני תופס את המציאות נכונה, אז כנראה שיהיה ככה וככה, כי עובדה שאני ככה תופס את המציאות. אבל כל מה שהאדם יודע, וכל המסקנות שהאדם מסיק, וכל דבר ודבר, הכל מבוסס והכל תלוי ביכולת התפיסה הסובייקטיבית של האדם. האדם יש לו יכולת תפיסה מוגבלת, ובכך תלויות כל הידיעות של האדם. זאת אומרת, שלו יצויר שיכולת התפיסה של האדם הייתה שונה, היה יכול להיות שכל מה שהוא יודע לא היה יודע אותו, או שהיה יודע דברים אחרים לגמרי. והרעיון הוא שכל סוגי הידיעות בעולם שאדם יודע אותם, כולל כל סוגי הידיעות, אני אחדד יותר מזה, אפילו זה שאדם יודע שהוא עצמו קיים, כל סוגי הידיעות הן ידיעות תלויות. כי אפילו זה שאדם יודע שהוא עצמו קיים, גם זה מצד האמת, זה רק סוג של תחושה. האדם מרגיש שהוא קיים, והוא יודע שהוא קיים. אבל זה רק סוג של תחושה. הרי על מה התחושה? הרי תחושת קיומו של האני היא תלויה
בתפיסה של האדם את המציאות. זאת אומרת, האדם יכול לתפוס את המציאות בצורה כלשהי, או רק מוגבל לתפוס את המציאות בצורה כלשהי, ולכן הוא יודע שהוא קיים. וגם זה בעצם, גם ידיעת הקיום העצמי, גם היא ידיעה תלויה. עכשיו, לכאורה אפשר לשאול, מה זאת אומרת? אז אם אני לא קיים, אז מה האמת? כאילו, אתה אומר שגם ידיעת קיום העצמי, ידיעת קיום העני, גם היא ידיעה תלויה. אבל מה עוד יכול להיות אחרת? האם יכול להיות שלדוגמה שאני לא קיים בכלל? עכשיו, בוא נניח לצורך הדיון, נגיד שאולי יכול להיות שבן אדם לא קיים בכלל. לצורך הדיון, אולי זה כמו נגיד בתוך חלום. נגיד שבן אדם בתוך חלום, ויש אנשים בתוך החלום, ומצד האמת שבחוץ, האדם הזה לא קיים בכלל. אבל מה שבעצם אני בא להגיד פה, ואז לכאורה יש פה איזה סוג של שאלה, כי בן אדם יכול להגיד, אוקיי, אני מבין שמצד האמת האבסולוטית יכול להיות שאני לא קיים בכלל. אבל אני עדיין יכול להוכיח בוודאות שמצד, אני עדיין יכול להוכיח כאמת אבסולוטית שמצד התפיסה שלי אני קיים. בוא נחדד, אדם בתוך חלום חושב שהוא קיים. אנשים בתוך החלום שמדברים, הם בטוחים שהם קיימים. כל אחד מהם בטוח שהוא קיים, כל אחד מהם בטוח שיש לו, שיש לו חיים שלמים, ושיש לו רצון עצמי, ושיש לו בחירה חופשית, ושיש לו וכו' וכו'. ואף אחד מהאנשים האלה שבתוך החלום לא קיים. אבל האמת, אבל כביכול אפשר לומר, האמת האבסולוטית היא שמצד הפרספקטיבה שבתוך החלום הם בטוחים שהם קיימים. ולכאורה, יש לנו סוג של אמת אבסולוטית, ואני יכול להגיד, האמת האבסולוטית היא שלפי התפיסה המוגבלת שלי, אני יודע משהו מסוים. ואף על פי כן אני אומר שגם ידיעת קיום העצמי גם היא לא ידיעה מוחלטת. ולמה היא לא ידיעה מוחלטת? כי מצד האמת יכול להיות שהאדם, עוד פעם, כשבן אדם אומר, מה האדם בעצם אומר? האדם אומר, אני יודע שבתפיסה המוגבלת שלי אני קיים, וזה אמת אבסולוטית. מצד האמת האבסולוטית, אוקיי, אין לי מושג אם אני קיים או לא מצד האמת האמיתית, אולי אני רק בתוך חלום, אולי אני לא קיים. אבל אדם יכול להגיד, אבל האמת אבסולוטית היא שאני קיים בתוך החלום, לפחות בפרספקטיבה כלשהי אני קיים. אבל גם זה לא בהכרח נכון. למה זה לא בהכרח נכון? למה גם זה נקרא אמת תלויה? כי מצד האמת, כי גם זה עצמו תלוי בחישוב לוגי. האדם עושה חישוב לוגי, האדם אומר, רגע, בוא ניתן את הקונטרה ואז נבין בעצם למה זה חישוב לוגי. כי מצד האמת, יכול להיות שלמרות שאתה חושב שאתה קיים, ולמרות שאתה מרגיש שאתה קיים, אף על פי כן לדוגמה אתה לא קיים בכלל. ולמרות, נכלול את כל הטיעונים, יכול להיות שלמרות שאתה אומר, כן, אולי נגיד שמצד התפיסה הסובייקטיבית שלי אני קיים, אבל מצד אמת כלשהי, מצד אמת תיאורטית כלשהי, יכול להיות שלמרות שאתה בטוח שאתה קיים, אף על פי כן אתה לא קיים בכלל. האם זה תיאורטית יכול להיות? זה יכול להיות. עכשיו אתה אומר, מה זאת אומרת? זה לא יכול להיות. הרי אם אני מרגיש שאני קיים, אז בטוח שמצד מהיבט כלשהו אני קיים. אבל הדבר הזה עוד פעם הוא נובע רק בגלל המגבלה, בגלל מגבלת התפיסה של האדם. כי האדם בתפיסה הסובייקטיבית שלו לא מסוגל לתפוס דבר והיפוכו. הוא אומר, מה זאת אומרת? הרי אם אני מהצד של עצמי שאני אומר שאני קיים, איך יכול להיות שיהיה איזה אמת כלשהי שתגיד שגם מהצד שלי אני לא קיים? לדוגמה. אוקיי, והראינו שאם לאדם הייתה חשיבה יותר גדולה, אז יכול להיות שהוא היה מגיע למסקנה שלמרות שאני עצמי מרגיש שאני קיים, אף על פי כן אני לא קיים. יכול להיות, האם זה יכול להיות? זה יכול להיות. במה זה תלוי? בתפיסה של האדם. אבל זה בעצם אומר שכל המסקנות שהאדם מסיק, אפילו לגבי הקיום העצמי של עצמו, הם אמת תלויה, הם כולן אמת תלויה. ומי שרוצה לחיות טוב, עכשיו בעצם פה אנחנו נכנסים לפרספקטיבה של האמת הבלתי תלויה. ונסביר למה בעצם צריך אמת בלתי תלויה. מי שרוצה לחיות טוב, צריך שלב ראשון לנסות להבין את המציאות. כי האדם חי חיים שלמים, בסוף זורקים אותו לבית קברות, ובדרך הוא סובל רוב הזמן, והאדם רץ, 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 מנסה להיות מאושר, ואף אחד לא מבין בכלל מה התכלית, מה המטרה, מאין באתי ולאן אני הולך, מה קורה כאן בכלל. והרעיון הוא שברגע שבן אדם רוצה להיות מאושר, שלב ראשון, בוא תנסה להבין מה זה אושר, בוא תנסה להבין מי בכלל רוצה להיות מאושר, מי היא הישות שרוצה להיות מאושר. בן אדם אומר, אוקיי, אושר זה שיהיה לי את מה שאני רוצה, אוקיי, אבל מה זה רצון? למה בכלל אתה רוצה את הרצונות שלך? מאיפה הם בכלל באו? מי בכלל רוצה את הרצונות האלה? אוקיי, יש הרבה שאלות שבן אדם צריך להתבונן בהם, וקודם כל לנסות להבין את המערכת שבה הוא פועל, ורק אחר כך לנסות לשפר אותה, לשדרג אותה,
כאילו עד שאתה מנסה לייפה את המציאות, פה קודם כל תנסה להבין אותה, תנסה להבין מה קיים, מה קורה כאן. והעניין הוא שברגע שבן אדם מנסה להתחיל, מתחיל לנסות להבין את המציאות, הוא צריך אותה, ננסה להבין מה קיים, מה קורה כאן. והעניין הוא שברגע שבן אדם מנסה להתחיל, מתחיל לנסות להבין את המציאות, הוא צריך להגיע לאיזה נקודת אחיזה. בן אדם צריך שתהיה לו איזה אחיזה של אמת במציאות. כי בן אדם צריך להגיע לאיזה אמת כלשהי, שעל האמת הזאת הוא יוכל לבנות משהו, אוקיי? כמו אותו אדם שאמר, אני חושב משמע אני קיים, ואז מזה הוא אמר, טוב, עכשיו אם אני קיים, עכשיו אפשר להתחיל להסיק על זה מסקנות, אבל צריך שיהיה איזו נקודה אמיתית כלשהי שעליה יהיה אפשר להסיק מסקנות. וברגע שבן אדם רוצה להתחיל להתקדם בחיים, או להתחיל בכלל להבין את החיים, או להתחיל לתפוס את המציאות כפי מה שהיא, קודם כל הוא צריך שתהיה לו איזו נקודת אחיזה כלשהי של אמת מוחלטת במציאות. עכשיו, מה זאת אומרת אמת מוחלטת? אמת מוחלטת זה אמת בלתי תלויה. ובצד שני אמרנו שכל אמת ואמת שהאדם יחליט שהיא האמת, היא תמיד תהיה תלויה, כי היא תמיד תלויה ביכולת הסובייקטיבית של האדם. והשאלה הנשאלת היא, זה בעצם, מהי אמת בלתי תלויה? אז קודם כל בוא נסביר, אמת בלתי תלויה זאת אמת שהיא לא תלויה בשום דבר. מה זאת אומרת לא תלויה בשום דבר? הכוונה היא שהיא נכונה בלי סיבות כלשהן. אם אנחנו נתבונן על כל הפילוסופים וכל החוכמולוגים בעולם, כולם מנסים להוכיח כל הזמן הוכחות. כל אחד אומר, האמת אצלי, האמת אצלי, וכולם מנסים, ואז אתה אומר לו, מי אמר לך, מי אמר שהאמת אצלך? הוא אומר, מה זאת אומרת? אני אוכיח לך שהאמת אצלי. ואז הוא מתחיל להביא טיעונים לוגיים, וכל מיני הוכחות כאלה ואחרות לכך שהאמת אצלו. וכל אחד, ואז הוא אומר לך, תעשה ככה ותגלה שהאמת היא ככה, ותעשה ככה ותגלה שהאמת היא ככה. וכל אחד מנסה להוכיח שהאמת אצלו. וברגע שבן אדם מנסה להוכיח שהאמת אצלו, זה בעצם אומר שהאמת לא אצלו. ואני גם אסביר למה זה אומר שהאמת לא אצלו. כי האמת האמיתית היא לא דבר שצריך להוכיח אותו. כי אם צריך להוכיח את האמת, זאת אומרת, אם האמת הזאת היא דבר שהוא תלוי בהוכחות לוגיות, זה סימן שהוא לא מספיק אמת. אוקיי, אולי הוא אמת כלשהי, אולי הוא אמת יחסית, אבל אמת מוחלטת? אמת מוחלטת לא יכולה להיות תלויה בהוכחות לוגיות. כי ברגע שהאמת, ברגע שהידיעה תלויה, ברגע שהמסקנה תלויה בהוכחה לוגית, ברגע שאם ככה אז ככה, זה סימן שהתוצאה היא לא אמת מוחלטת, כי תמיד יכול להיות שיש אצל האדם פער בין הסיבה לתוצאה. זאת אומרת, אם האמת היא תוצאה של סיבות שכליות, אז האמת היא לא מספיק אמת. כי בעצם כל האמת כולה היא נשענת, היא שואבת את מקור הכוח שלה מהשכל של האדם. ומאחר שהשכל של האדם מוגבל, ומאחר שהשכל של האדם הוא דבר שהוא עצמו לא אבסולוטי, במילה זה אומר שגם כל המסקנות שהאדם מסיק על סמך השכל שלו, גם הן לא אבסולוטיות. ולכן, כפי שכבר אמרתי בהקשר אחר, ברגע שבן אדם מנסה להתחיל, מנסה להוכיח הוכחות לוגיות כאלה ואחרות, הדרך הפשוטה ביותר לפרוך את כל ההוכחות הלוגיות ולעשות פוב שכל ההוכחות הלוגיות יהיו פוב, מאוד פשוטה. פשוט לשאול את הבן אדם, תוכיח שהלוגיקה שלך נכונה. אין בעיה, אתה רוצה לעשות הוכחות כאלה ואחרות, תעשה, אבל אל תגיד שזאת אמת אבסולוטית, כי כל ההוכחות הלוגיות שלך הן מבוססות על הנחת יסוד שאותה אין לך דרך לאמת, והנחת היסוד הזאת היא שהלוגיקה שלך עצמך נכונה. ומאחר שאין לך שום דרך להוכיח שהלוגיקה שלך עצמך נכונה, כי כל הוכחה שלא תוכיח היא בתוך חוקי הלוגיקה עצמם, ואולי גם מה שאמרתי עכשיו לא נכון, אוקיי? אבל עדיין אי אפשר להוכיח את ההפך. ומאחר שאי אפשר להוכיח את ההפך, לכן כל הוכחה שהיא מבוססת על חוקי הלוגיקה, התוצאה היא לא אבסולוטית. כי כל האמיתות שיש בעולם הן אמיתות לא אבסולוטיות, הן אמיתות שמבוססות על ידיעות כלשהן. עכשיו נשאלת השאלה, טוב, אם כל האמיתות מבוססות על דברים כלשהם, והכל זה אמת, והכל זה אמיתות תלויות, אז מה בעצם אמת בלתי תלויה? עכשיו, יכול להיות שאין אמת בלתי תלויה, ויכול להיות שיש אמת בלתי תלויה ואי אפשר להגיע אליה, גם יכול להיות. ויכול להיות שהשכל של אדם מוגבל ואין שום אפשרות שבשכל מוגבל בן אדם יצליח להגיע לאמת בלתי תלויה. כי אם השכל מוגבל, כל מה שאדם ידע אותו, הוא תמיד ידע אותו בשכל מוגבל. אם כן, האמת הזאת היא לעולם תהיה אמת תלויה.
ולא אמת בלתי תלויה, ויכול להיות באמת שאין שום דרך להגיע לאמת האבסולוטית הבלתי תלויה, אבל עדיין זה לא אומר שבגלל זה צריך לשקר ולקחת אמת שהיא תלויה ולהגיד שהיא אמת אבסולוטית, כי הפער בין אמת אבסולוטית לאמת יחסית הוא פער של גדול מאוד. אז זה שהאדם אין לו שמץ של מושג איך הוא יכול באמצעות שכל מוגבל להצליח להשיג איזו מסקנה מוחלטת, זה עדיין לא אומר שאתה צריך לשקר ולהגיד כן, אז מה שהשגתי בסבל שלי הוא האמת. מי אמר, אולי השכל שלך טועה ובכלל יסב, אולי מצד האמת האמיתית בכלל הכל הפוך, מי אמר? וגם אם אתה לא יכול להוכיח את ההפך, אז אתה לא יכול להוכיח שום דבר, אז איך הגעת למסקנה שהאמת האבסולוטית היא כזו או אחרת? ככה ש... עוד פעם, יכול להיות שאין אמת אבסולוטית, וזה לא משנה מי שואל, ויכול להיות שיש אמת אבסולוטית ואי אפשר להגיע אליה, אבל דבר אחד ודאי, שאי אפשר להוכיח בשכל האנושי שום אמת אבסולוטית. וגם ממה שאמרתי עכשיו זה לא נכון, עדיין אי אפשר להוכיח את ההפך של מה שאמרתי. עכשיו בעצם נעבור וננסה להסביר קצת מה זאת אמת אבסולוטית, או מה זאת אמת בלתי תלויה. ועוד פעם, יש בזה המון עמקויות והמון רבדים, אבל ניתן כמה פרספקטיבות להסביר מה זאת אמת בלתי תלויה. ונסביר עוד דבר. לפני שנסביר את זה, נסביר עוד דבר. כל זמן שהאדם מסתובב בעולם עם שאלות, למה אני חי, מה התכלית, מה הסיבה, למה זה קורה, למה זה לא קורה, מה זה טוב, מה זה רע, ותמיד יש לאדם שאלות, וגם אם הוא ממש בטוח במשהו באמת שלו, תמיד בתוכו של האדם הוא יכול לשאול האם אני צודק או לא צודק. עכשיו, בן אדם לדוגמה בטוח שזה טוב וזה רע, בן אדם בטוח שככה ולא ככה, אוקיי, ואז אני שואל את עצמו, מי אמר האם אני צודק או לא צודק? ואז הוא אומר, מה זאת אומרת? בטוח שאני צודק, כי ככה וככה וככה וככה. ומה שאני בא להגיד זה שכל זמן שיש לאדם את השאלה האם אני צודק, זה אומר שהוא עוד לא יגיע לאמת האמיתית. ואני רוצה לחדד, גם כאשר, זאת אומרת, גם אם יש שאלה האם אני צודק, והתשובה שלה היא ברור שאני צודק, כי עדיין יש שאלה. זאת אומרת, אם יש שאלה, גם אם יש תשובה, זה לא אמת מוחלטת, כי אז זה אומר שהמסקנה מבוססת על תשובה והיא לא נובעת מעצמה. עוד פעם אני אסביר. בן אדם שואל איזו תפיסת חיים, אז הוא שואל את עצמו, האם זאת האמת? הוא אומר, ברור, מה זאת אומרת? הרי ככה וככה וככה וככה. אז אני אומר לבן אדם, תקשיב, אם אתה יכול לשאול את עצמך, אם עדיין קיימת בתוכך שאלה אם אתה צודק או לא, זה סימן שאתה עדיין לא באמת האמיתית. אז הבן אדם אומר, מה זאת אומרת? אין לי שום שאלה, הרי ברור שמה שאני אומר זאת האמת, הרי ככה וככה וככה וככה. אז מה שאני בא לחדד זה שכל זמן שהשאלה יכולה להישאל, גם אם יש עליה תשובה, עדיין יש שאלה. זאת אומרת, גם אם יש מיליון הוכחות שהתפיסת חיים שלך נכונה, עדיין אם צריך הוכחות שהיא נכונה, זה אומר שהיא לא מספיק נכונה. כי זה אומר שהיא תלויה בהוכחות. זאת אומרת שלא יצויר שהשכל שלך יעבוד אחרת, לא יצויר שההיגיון יעבוד אחרת, לא יצויר שלוגיקה תהיה אחרת. יכול להיות שכל ההוכחות שלך יפלו, ואז מילה גם המסקנה שהשגת תיפול. ועכשיו בעצם, ולכן בעצם אמרתי שכל זמן שהאדם שואל את עצמו האם הגעתי לאמת או לא, הוא לא הגיע לאמת. ויותר מזה, בן אדם שרוצה לדעת אם הוא הגיע לאמת או לא, הדרך מאוד פשוטה, כל זמן שיש לך את השאלה אם הגעת לאמת או לא הגעת לאמת, ממש פשוט, יותר פשוט מה שזה נדמה. כל זמן שבן אדם שואל את עצמו האם אני מאושר, אתה לא מאושר. כל מה שאתה שואל את עצמך האם אני צודק, אז אתה לא צודק. כל מה שאתה שואל את עצמך האם זה בטוח ככה, סימן, אז תדע לך שזה עדיין לא בטוח ככה. כי יש אמת מוחלטת. ועוד פעם, יש בזה הרבה פרספקטיבות, אבל ניתן רק היבט אחד של העניין. והעניין הוא שכל דבר בעולם יש לו הפך. מה זאת אומרת יש לו הפך? נגיד שאני אגיד, האמת היא שיש פה 5 אצבעות. אוקיי, עכשיו יכול להיות שיש פה 6 אצבעות ואני רק רואה 5, אולי יש 6 ואני רק רואה 5, אולי יש עוד אצבע שישית שהיא שקופה ואני לא רואה אותה, יכול להיות. אולי בכלל אין פה יד, אולי, לא יודע מה, יכול להיות, אולי אני טועה. כל ידיעה וידיעה בעולם יש לה הפך, יש משהו ששונה ממנה ויש משהו שהפוך לה. כל ידיעה, עצם זה שאני אומר משהו שאני מגדיר, מה זה להגיד? נגיד אני אומר זה שולחן, אוקיי, זה משהו מסוים. ברגע שאמרתי זה משהו, בעצם הגדרתי אותו, בעצם אמרתי הוא לא משהו אחר. ברגע שאני אומר זה אני, בעצם אמרתי זה לא לא אני. זאת אומרת, אם יש אני ולא אני, נגיד ששואלים מישהו מי עשה את זה, זה אתה? אתה אומר כן, זה אני, לא, זה לא אני. אוקיי, ברגע שאני אומר זה אני, אומר מישהו זה היד שלך? אתה אומר כן, זה היד שלי. זאת אומרת, כל דבר ודבר
הוא בעצם שולל משהו אחר. כשאתה אומר משהו, אתה בעצם שולל את ההפך שלו. ניקח כל משפט, נוסיף לו בהתחלה את המילה לא. או ניקח כל משפט שכתוב לא, שבהתחלה שלו כתוב לא, ונוריד את המילה לא. אוקיי? הרעיון הוא שלכל דבר יש הפך. כל תיאוריה ותיאוריה, אפשר להגיד אולי ההפך נכון, אולי ההפך נכון. אוקיי, אתה יכול להגיד לא נראה לי שזה ככה. אבל עדיין, אולי ההפך נכון. ובעצם, בוא ניקח אפילו את הדוגמה, נגיד של שני דברים שהם הפוכים. נגיד שהמספר הגדול ביותר והמספר הקטן ביותר הם אותו מספר. ולא, מה זאת אומרת? לא יכול להיות שהמספר הקטן ביותר והגדול ביותר הם אותו מספר, כי זה לא, אני לא יכול לחשוב על זה. אני אומר, רגע, אבל אולי מצד אמת האבסולוטית, אם כן אותו מספר ורק קטן לא יכול לחשוב על זה. אולי, זה שאתה לא יכול לחשוב על זה, זה לא אומר שזה לא יכול להיות קיים. הרי זה שאתה, הרי החשיבה שלך היא לא אבסולוטית, הרי היא מוגבלת. והרעיון הוא שיש אמת מוחלטת. מה זאת אומרת אמת מוחלטת? ואני חוזר ואומר, עוד פעם, כי גם פה אפשר להביא הרבה קושיות ושאלות, אבל אני מנסה רק לתת איזה היבט מסוים של העניין. והעניין הוא שאיך שאמרנו, לכל דבר יש הפך, אבל יש אמת שאין לה הפך. מה זאת אומרת אמת שאין לה הפך? אם כאשר אני אומר דבר מסוים ואני אומר את ההפך שלו, אני מגיע לאותו מסקנה, זאת, לזה אפשר לדוגמה לקרוא אמת אבסולוטית. מה הכוונה? אני אתן דוגמה. נניח לדוגמה שעכשיו אני אגיד שהמספר הגדול ביותר והמספר הקטן ביותר הם אותו מספר. נניח, אמרתי שהגדול ביותר והקטן ביותר הם אותו מספר. שמה ההפך של זה? ההפך של זה שהם לא אותו מספר. אבל אני עכשיו מביא טיעון. המספר הגדול ביותר, המספר 3, המספר 2 הם אותו מספר. טיעון. עכשיו, יש הפך. מה ההפך? ההפך שזה לא אותו מספר. מה בעצם אנחנו רואים? אנחנו רואים שהאמירה שהמספר 2 ו-3 הם אותו מספר היא לא זהה לאמירה שהמספר 2 ו-3 הם שני מספרים שונים. זאת אומרת, הדבר וההפך שלהם לא זהים. אבל לו יצויר לצורך העניין, וזה לא משנה עכשיו אם בן אדם יכול להגיע לזה בשכל או מה הדוגמה לזה. הרעיון הוא זה להבין את הרעיון הכללי. הרעיון הכללי הוא שלא יצויר שאם נטען X נגיע לאיזה מסקנה, וגם אם נטען את ההפך של X נגיע לאותה מסקנה, וגם אם נטען את כל האפשרויות כולה נגיע לאותה מסקנה, וגם אם נגיד זה סימן שזאת האמת, ואני אחדד עוד יותר. יש תפיסת מציאות מסוימת שגם אם בן אדם יגיד אני עכשיו רוצה לשקר ולהגיד את ההפך של זה, הוא עדיין יגיד את אותו דבר. ואני אסביר את זה עוד פעם. בוא נניח שהאמת היא אמת, בוא רק נבין מהי אמת, לא מהי האמת האבסולוטית, אלא מהי אמת אבסולוטית. אמת אבסולוטית לצורך העניין זאת אמת שבן אדם אומר שישהו יודע איזה משהו מסוים, ושגם אם הוא ירצה לשקר ולהגיד אני עכשיו על הפרינציפ רוצה באינטרס לשקר ולהגיד שההפך נכון, הוא עדיין יגיד את אותו דבר. ו... אם בן אדם מגיע לכזאת ידיעה מסוימת שכשהוא מבין אותה וכשהוא מבין את ההפך שלה הוא בעצם מבין את אותו דבר, זה סימן שהוא הגיע לאמת. ואז נעלמת השאלה של מהי האמת, כי כל זמן שההפך של הדבר שונה מהדבר עצמו, תמיד יש שאלה מהי האמת. בן אדם יש לו איזו תפיסת מציאות מסוימת, כל זמן ש... קיימת תפיסת מציאות אחרת, או תפיסת מציאות שונה, או תפיסת מציאות הפוכה, תמיד תהיה לאדם שאלה, מי אמר שמה שאני אומר זה האמת? אולי ההפך זאת האמת, אולי ההפך האמת, אולי חלק מההפך האמת, אולי משהו ש... אולי האמת היא קצת שונה ממה שאני חושב. אבל אם בן אדם מגיע לתפיסת מציאות כלשהי, ולא משנה עכשיו איך זה יכול להיות, אבל אם בן אדם מגיע לתפיסת מציאות כלשהי, שבה כל מה שהוא חושב זה אותו דבר, שכל המחשבות אצלו מתאחדות, שכל מקום במקום שהוא חושב, שכל מחשבה במחשבה שהוא חושב, הוא חושב את אותו דבר, זה סימן שהוא הגיע לאמת. ואז האדם לא יכול לשאול את עצמו מי אמר שמה שאני חושב זאת האמת, ולמה הוא לא יכול לשאול את עצמו? כי יש מצב מסוים שבו בן אדם אומר לעצמו, מי אמר שמה שאני אומר זאת האמת? אולי ההפך שמה שאני אומר זאת האמת. ואז בן אדם אומר, רגע, בוא נחשוב, אני אומר שככה וככה, אוקיי, אז מה ההפך? ההפך הוא שככה וככה, כן, אבל ההפך הוא בדיוק מה שאמרתי. עכשיו, מה שאני אומר עכשיו זה נשמע דבר לא הגיוני, אוקיי? אבל הרעיון הוא פשוט. אם בן אדם, גם ההפך של מה שהוא אומר, מסכים עם מה שהוא אמר, זה אומר שהוא אומר, זה הסימן שהוא הגיע לאמת האמיתית. וכשבן אדם מגיע לזה, אז הוא מבין על מה מדובר. הרעיון הוא, ועכשיו אני רוצה להסביר עוד לעומק
את העניין הזה. אמרנו שבעולם שלנו יש הרבה טיעונים. לדוגמה, האם יש לעולם תכלית או אין לעולם תכלית? מצד אחד אפשר לומר, לעולם יש תכלית, מצד שני אפשר לומר, לעולם אין תכלית. אוקיי, יש לנו שתי דעות מנוגדות. האם לכל דבר יש סיבה? יש סיבה לכל דבר או אין סיבה? יכול להיות שלשום דבר אין סיבה, יכול להיות שלכל דבר יש סיבה, יכול להיות שלחלק יש סיבה, לחלק אין סיבה, יכול להיות הרבה דברים, יכול להיות הרבה אפשרויות. ובעצם בעולם שלנו יש הרבה דעות מנוגדות. אוקיי, דעה אחת אומרת יש סיבה, דעה אחת אומרת אין סיבה, דעה אחת אומרת ככה, דעה אחת אומרת ככה. עכשיו, אם בן אדם יחקור את השורש של שתי הדעות המנוגדות, הוא יגיע לאותה מסקנה. מה זאת אומרת? בן אדם אחד אומר, אין סיבה לשום דבר. בן אדם אחר אומר, מה זאת אומרת? לכל דבר יש סיבה. בוא ניקח את שני הקצוות, בוא ניקח את האדם השלישי ונגיד שהוא אומר לחלק יש ולחלק אין. אוקיי, בוא נגיד ניקח שלושה. תמיד יש לנו קצה אחד, קצה אחר, ומישהו שמשלב בין הקצוות. אם בן אדם עכשיו יושב עם עצמו וישאל את עצמו שלוש אותיות, למה? מה הסיבה שהאדם הזה אומר שלכל דבר יש סיבה? מה הסיבה שהאדם הזה אומר שלשום דבר אין סיבה? מה הסיבה שהאדם הזה אומר שלחלק יש סיבה ולחלק אין סיבה? אם האדם ישאל את עצמו למה, למה הוא אומר שיש סיבה, למה הוא אומר שאין סיבה, למה הוא אומר שחלק יש וחלק אין, הוא יראה שכולם מסכימים על אותו דבר. בן אדם יחקור, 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 יחקור את השורש של הסיבות המנוגדות, ויראה ששניהם מבוססים על אותו דבר ממש. וזה אני משאיר לכל אחד ואחד לעשות את זה, גם אם בן אדם לא יצליח, לפחות נתתי את הכיוון הכללי. כל טיעון וטיעון בעולם. אחד אומר, יש פה פיל, אחד אומר, אין פה פיל. אוקיי, לכאורה, שני דברים הפוכים. אחד אמר, יש פיל, אחד אמר, אין פיל. איך זה יכול להיות? ואני אומר, שאם בן אדם יחקור עד הסוף את השורש של ההוא שאמר, יש פיל, למה הוא אמר שיש פיל? מה הסיבה שהוא אמר שיש פיל? והוא שאמר אין פיל, מה הסיבה שהוא אמר אין פיל? איך הוא הגיע למסקנה שאין פיל? ועל מה זה עצמו מבוסס? ומה הנחת היסוד? כי כל דבר בעולם מבוסס על הנחות יסוד. אדם מניח הנחה ומניח הנחה ומניח הנחה, ועל זה הוא בונה בניינים. ואם בן אדם פשוט יחקור, מה הסיבה שהבן אדם אמר שיש מולו פיל? ומה הסיבה שבן אדם אחר אמר שאין פה פיל? הרי לכאורה, לא יכול להיות ששניהם צודקים. מה זאת אומרת? הוא אמר יש, הוא אמר אין. הרי לא יכול להיות שיש ואין הם אותו דבר. אחד אומר יש פיל, אחד אומר אין פיל. אבל אם בן אדם יחקור, מה הסיבה שהוא אמר שיש? מה הסיבה שהוא אמר שאין? בסופו של דבר הוא יראה ששני מסכימים על אותו דבר. ועכשיו אני אסביר את העניין עוד יותר לעומקו. העניין הוא שיש פרספקטיבה מסוימת של המציאות, שאיך מגיעים אליה, עוד פעם, מגיעים אליה, לפני שנסביר אותה כבר נביא לך מגיעים אליה, מגיעים אליה על ידי זה שבן אדם שואל את עצמו למה, הוא שואל את עצמו למה הדבר הוא כפי מה שהוא, מי אמר שזה ככה, למה לא הפוך, אולי ההפך זה נכון, למה אני אומר ככה ולא אחרת, מי אמר, אולי כולם טועים ודווקא האמת הפוכה, אולי ככה ובדיוק הפוך, מי אמר, אולי בן אדם צריך לתת דרור למחשבה שלו ולהגיד אולי, אולי ככה ואולי ככה ואולי ככה. ואם בן אדם מספיק במשלת עצמו, למה, מה הסיבה, על מה אני מבסס, מה הנחת היסוד שלה, אני מבסס את הטיעונים שלי, בן אדם בסוף יגיע לאיזה אמת אבסולוטית כלשהי. בן אדם צריך לחקור עד הסוף עד שהוא יגיע, ואם בן אדם מספיק במשלת עצמו, למה, הוא בסוף יגיע לתפיסת מציאות שבה הכל אחד. מה זאת אומרת הכל אחד? ואני אתן את הדוגמה מהפיל. אחד אומר יש פיל, אחד אומר אין פיל. אחד אומר יש סיבה, אחד אומר אין סיבה. בוא ניקח את הדבר והיפוכו הכי קיצוני, יש ואין. אחד אומר יש, אחד אומר אין. לכאורה שני דברים הפוכים, אחד אמר יש, אחד אמר אין. הפוך לגמרי. אבל יש תפיסת מציאות מסוימת שבה אין הבדל בין יש לאין. אין הבדל בין יש סיבה לאין סיבה. אין הבדל בין יש פיל לאין פיל. יש תפיסת מסוימת שבה לא רק שאין, ואני חדד עוד יותר, לא רק שאין הבדל בין יש לאין, אלא שגם אין הבדל בין יש הבדל לבין אין הבדל. יש תפיסה מסוימת שבה כל כך הכל יש אחדות כל כך גדולה שהיא נמצאת בשורש של כל התפיסות. מה זאת אומרת בשורש של כל התפיסות? בן אדם ייקח את כל הידיעות בעולם, את כל התפיסות בעולם, את כל הדעות השונות בעולם, ישאל את עצמו למה. מה הסיבה שהוא אומר ככה והוא אומר ככה למה? ופשוט כל טיעון שיהיה לנו בעד זה, נשאל ומה שאני אגיד עליו. אם נביא את הטיעון לפה ומה שאני אגיד עליו. אוקיי, בן אדם תמיד יעשה את הפינג פונג הזה, עד שבסוף הוא יגיע לזה שורש אחד שהוא יראה שכולם מסכימים עליו. ובשורש שכולם מסכימים עליו, בתפיסת מציאות שם, אין הבדל בין יש לבין אין. אין הבדל בין לפני לאחרי, אין הבדל בין פה לשם, אין הבדל בין שום דבר לשום דבר, הכל אחד ממש. כי לפני שהכל התחיל, גם השכל של האדם זה הכל ידיעות נפרדות ממקום אחד שבו כל הדברים כולם הם ישות אחת.
ושאני אומר ישות אחת, הכוונה היא, לא ש... אני אחדד, זה לא שהכל אחד, אלא שאין הבדל בין להגיד שהכל אחד לבין לא להגיד שהכל אחד. אוקיי, זה הכוונה, זאת האחדות, שאין אפילו הבדל בין הכל אחד, לא ש... אני אחדד, זה לא שהכל אחד, אלא שאין הבדל בין להגיד שהכל אחד לבין לא להגיד שהכל אחד. אוקיי, זה הכוונה, זאת האחדות, שאין אפילו הבדל בין הכל אחד ללא כל אחד. ומהפרספקטיבה שבה כל אחד שהיש ואין הם אחד, מהפרספקטיבה הזאת כולם צודקים. גם הוא שאמר יש צודק וגם הוא שאמר אין צודק. למה? כי מהפרספקטיבה האמיתית היש ואין הם אחד. וכשבן אדם נמצא בפרספקטיבה הזאת, אז האדם חווה סוג של אמת אבסולוטית. למה האדם חווה? בן אדם צריך להגיע לזה בכוחות עצמו. כי בן אדם רק מאמין בזה, אומר, ומי אמר שזה נכון? אולי זה לא נכון. ותכף גם על זה נתן איזה נקודה למחשבה. אבל ברגע שבן אדם מגיע לזה, והוא מבין בדיוק את הרעיון של הכל אחד, ממילא גם ההפך, גם הדבר וגם ההפך שלהם אותו דבר. זאת אומרת, אם האדם יצליח בתוך המחשבה שלו להבין שדבר והיפוכו זה אותו דבר, ממילא הוא לא יכול כבר להגיד שאולי, שאולי יש הפך נכון, כי גם ההפך זה אותו דבר. אני אגיד עוד דבר. בן אדם אומר, רגע, מי אמר שמה שאתה אומר שהכל אחד זה נכון? אולי לא הכל אחד. ואני אומר, נכון, בתפיסת המציאות שלי לצורך העניין, אין הבדל בין להגיד שהכל אחד ולהגיד שלא הכל אחד, ולכן להגיד שהכל אחד ולהגיד שלא הכל אחד זה אותו דבר. עכשיו, יכול להיות שמה שאני אומר זה, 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 זה לא נתפס לגמרי, אבל עדיין, בתפיסת מציאות שבה אין הבדל בין להגיד שהכל אחד לבין להגיד שהכל נפרד, בתפיסת מציאות כזאת אין הפך, כי בתפיסת מציאות כזאת כל מה שתגיד כלול בפנים. אפילו אם תגיד שתפיסת המציאות עצמה לא נכונה, גם זה חלק מהאחדות. זאת אומרת, גם להגיד שמה שאמרתי עכשיו זה לא נכון, גם זה עצמו נכון. הכל נכון, כי הקונספט של הכל נכון, של הכל אחד, שגם להגיד שזה נפרד זה נכון, וגם להגיד שזה אחד זה נכון, ושניהם נכונים בו מידה, בו זמנית. כי אין הבדל בין יש אחדות לבין אין אחדות. אין הבדל בין יש נפרדות לבין אין נפרדות. אין הבדל. ובתפיסת המציאות הזאת, אין לזה הפך, כי בן אדם, מה ההפך? אין לזה הפך, כי מה נגיד, שמה ההפך? שההפך שלא הכל אחד? נכון, גם לא הכל אחד. שנגיד, אז מה נגיד? לא, ההפך, הרי מה אמרתי עכשיו? אמרתי עכשיו שגם הכל אחד וגם לא הכל אחד בו זמנית. בן אדם נגיד, לא, אתה טענת שהכל אחד וגם לא הכל אחד. אני אטען לך תפיסה אחרת, אני אטען לך שרק לא הכל אחד. אתה אומר שזה גם אחד וגם לא אחד, אני אטען שזה רק לא אחד. ואני אומר לא, אני אומר שבתפיסת האחדות, שמה איך תופסים את המציאות? שם זה גם רק הכל נפרד, וגם רק הכל אחד, וגם רק הכל אחד ונפרד בו זמנית. גם וגם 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 בכל הצדדים. ולתפיסה הזאת אין הפך, כי כל מה שתגיד זה הכל נכון. מה זאת אומרת הכל נכון? זה כמו הנושא של הצדדים השונים של המטבע. ופה זה רק המחשה, כי הצדדים השונים של המטבע, הם עדיין לא אותו צד, הם אמנם שייכים לא אותו מטבע, אבל הם לא אותו צד. אבל יש תפיסת מציאות מסוימת שבה גם הנפרדות וגם האחדות הם רק פרספקטיבות של האמת האחת. ההבנה שיש הבדל בין לפני לאחרי, ההבנה שיש הבדל בין פה לשם, היא רק היבט מסוים של ההבנה שבה אין הבדל בין לומר שיש הבדל לבין לומר שאין הבדל. זאת אומרת, בתפיסת המציאות האמיתית, להגיד שכל המקומות נמצאים באותו מקום ולהגיד שמה שאמרתי עכשיו זה לא נכון ושכל מקום נמצא במקום אחר, שניהם אחד. ומהפרספקטיבה הזאת, גם להגיד שכל המקומות נמצאים במקום אחד וגם להגיד שכל המקומות נמצאים במקום נפרדים, שניהם נכונים. ולצורך המחשה אני מחיש את העניין, המחשה הפילוסופית של העניין, יש לנו את העניין של היווצרות העולם, את העניין של אחדות הזמן והמקום, כי רובם לפחות, וזה עניין בפני עצמו, אבל רובם מסכימים שהייתה מציאות שבה לא היה זמן. לפני, גם הזמן עצמו נוצר, גם המקום עצמו נוצר. ובפרספקטיבה של לפני הזמן ובפרספקטיבה של לפני המקום, שם הכל היה אחד. שם באמת, בפרספקטיבה של לפני המקום, להגיד שיש פיל ואין פיל זה בדיוק היה אותו דבר, כי עוד אין לנו מקום, עוד אין לנו זמן, עוד אין לנו פיל. ולהגיד שיש פיל ולהגיד שאין פיל זה שווה ערך לחלוטין, כי אתה יכול להגיד שבכלום הזה יש פיל ואתה יכול להגיד שבכלום הזה אין פיל, שניהם יהיו טובים באותו מידה. ובפרספקטיבה הראשונה שם באמת הכל אחד,
כפשוטו לצורך העניין. זאת אומרת, הכל אחד, אין מקום, אין זמן, אין לפני, אין אחרי, אין ימין, אין שמאלה, אין הבדל בין שום דבר לשום דבר, המספר הגדול ביותר והקטן ביותר, שניהם נמצאים בתוך ישות אחת. ואחרי ההיווצרות של העולם, עכשיו יש לנו מקומות נפרדים, יש לנו זמנים נפרדים, יש לנו ישויות נפרדות, יש לנו הבדל בין יש לאין, וכו' וכו'. אבל אם בן אדם מסתכל על שתי התפיסות האלה בבת אחת, על מה שהיה לפני ועל מה שיש אחרי, כישות אחת, זאת התפיסה של האחדות. שבן אדם אומר, שתי המציאות האלה קמות בו זמנית. וכבר הסברנו פעם, שמה שהיה לפני היווצרות העולם, קיים גם עכשיו. זה כמו חדר, שהמקום שבו יישאר, גם אם נמלא אותו. זאת אומרת, המקום, מרחב במקום עצמו, יכול להיות עם דברים, יכול להיות בלי דברים, אבל מרחב במקום עצמו יישאר. והרעיון הוא, ומצד האמת, עכשיו אני אוסיף עוד איזה דבר, יש דרך להעלים את מרחב מקום. הקונטרה של מרחב המקום הוא מרחב הזמן. אוקיי, תיאורטית היה יכול להיות מצב שבו יהיה קיים רק זמן ושלא יהיה קיים מקום. תיאורטית, הכוח של הזמן יכול להתגבר על הכוח של המקום ושתהיה רק תחושת זמן ושלא תהיה תחושה של מקום. יכול להיות. אוקיי, וכנה להפך. הדרך להעלים את תחושת הזמן היא על ידי תחושת המקום, כי יכול להיות מצב שבו בני האדם בעולם יחוו רק תחושה של מקום ולא יחוו תחושה של זמן. זאת אומרת שגם הקיום של המקום וגם הקיום של הזמן הוא לא אבסולוטי, כי המקום והזמן הם סוג של תחושה, והמקום יכול להעלים את הזמן והזמן יכול להעלים את המקום. אבל מתחת למקום ולזמן יש את הדבר, את הישות, שבה אין מקום ואין זמן, ו... שהיא מהווה את המקום ואת הזמן, שגם המקום וגם הזמן הם ביטוי של מה שיש לפני המקום והזמן. והדבר שנמצא לפני המקום והזמן הוא קיים גם אחרי שיש מקום וזמן. זאת אומרת, המקום והזמן, כמו שאם אני ממלא את המקום בדברים וכמו שאם אני ממלא את הזמן באירועים, אני עדיין לא העלמתי את הזמן ולא העלמתי את המקום, ככה גם המקום והזמן עצמם לא מעלימים את הדבר שממנו הם מתהווים. אוקיי, וזה בעצם אומר ש כל מה שהיה לפני מה שהיה קיים ממש ברגע הזה ללא שום שינוי. והמציאות היא, אם בן אדם פשוט יתבונן בדברים האלו, יראה שפשוט יבין ויקלוט שלמרות שהוא קיים וקיימים דברים אחרים, ולמרות שהעולם קיים, ולמרות שמקומות שונים קיימים, ולמרות שזמנים שונים קיימים, ולמרות שישויות שונות קיימות, אף על פי כן בו זמנית גם קיימת הפרספקטיבה של האחדות, הפרספקטיבה שבה שום דבר לא קיים, שבה הכל אחד, שבה אין זמן, אין מקום, אין שום דבר, יש הכל אחד. ושני הדברים האלה קיימים בו זמנית, כי לא רק כשבן אדם חולם חלום, ועכשיו נחזור לסיפור החלום, כשבן אדם חולם חלום, שתי מציאות קיימות בו זמנית, גם המציאות של החלום קיימת, וגם המציאות שמחוץ לחלום קיימת, ושתי המציאות האלה קיימות בו זמנית. האדם בו זמנית נמצא גם בתוך החלום, ועושה פעולות כאלה אחרות, והוא נמצא גם מחוץ לחלום, ומחוץ לחלום הוא בכלל ישן, ואם מישהו עכשיו, ואם יהיה שריפה, הוא בכלל יבין שיהיה שריפה, ויתעורר. עכשיו, לכאורה סתם בשביל החידוד, בן אדם יכול להגיד כן, אבל אם בן אדם חולם חלום, והוא יפסיק לחלום את החלום, המציאות שבתוך החלום תיעלם. ואני עכשיו יעשה בהפוך על הפוך. יכול להיות שהמציאות שבתוך החלום תמשיך להתקיים, רק שאתה תפסיק להיות מחובר אליה. אפשר להביא טיעון שאומר שהמציאות שכשבן אדם חולם חלום, אני אביא את סברה שאומרת, שדרך אגב זה איכשהו מחובר לתיאוריית היקומים המקבילים, סברה שאומרת שכל המציאות כולן קיימות בו זמנית. ואני עכשיו אביא איזה תיאוריה שאומרת שכשבן אדם חולם חלום, הוא בעצם לא יוצר את החלום, אלא המציאות של החלום באמת קיימת. זאת אומרת, כשבן אדם חולם חלום, הוא חולם שקרה לו בחלום משהו, הדבר הזה באמת קרה. איפה זה קרה? זה קרה באיזה יקום מקביל. ואתה בחלום עברת, התודעה עברה איזו טרנספורמציה, והיא הייתה גם ביקום הזה וגם ביקום אחר, והיא חוותה בו זמנית שתי מציאויות. ובעצם אני בא להגיד שמצד הלוגיקה יכול להיות שגם כשאתה מתעורר מהחלום, עדיין החלום שם ממשיך להתקיים. אוקיי, ובעצם אני בא להגיד, כי מה ניסיתי להגיד? ניסיתי להגיד שהתפיסה שבה אין זמן ומקום, היא בו זמנית מתקיימת עם התפיסה של הזמן ומקום, בדיוק כמו שהתפיסה של מחוץ לחלום מתקיימת עם התפיסה של החלום. ואז אמרתי, רגע, אבל יש הבדל, כי אם בן אדם במציאות של החלום, אם הוא יפסיק לחלום, אז התפיסה של החלום תיעלם. מה שבעצם באתי להגיד, שמצד האמת יכול להיות שהמציאות של החלום עדיין ממשיכה להתקיים, אלא שהאדם עצמו כרגע לא מחובר למציאות הזאת. זאת אומרת, שבן אדם חולם חלום והוא קם מהחלום, הוא אומר, זה היה רק חלום,
זה לא היה במציאות, גם זה לא נכון. מי אמר לך שזה לא היה במציאות? אולי זה היה במציאות ורק עכשיו אתה עברת למציאות אחרת. בן אדם לא יכול להוכיח, אין לו שום דרך להוכיח שמשהו קרה במציאות, שמשהו חלם בחלום, לא קורה במציאות מקבילה, לדוגמה. גם אם נשב בחדר, בן אדם עכשיו יחלום חלום, ויקרה לו איזה משהו, ואנשים יגידו, כן, אבל ראינו שזה לא קרה. לא, אולי זה עכשיו קורה באיזה יקום אחר, ובחלום אתה חווית את המציאות הזאת, רק בפרספקטיבה שלך כרגע, שאתה לא יכול כרגע להתחבר למציאות אחרת, אז כאן נדמה לך שהדבר הזה לא קורה. מה שבעצם אני בא להגיד, שכל המציאות קיימות בו זמנית, וגם קיימת התפיסה של האחדות, שבו הכל אחד, ובו זמנית קיימת התפיסה של הנפרדות, של יהיה זמן במקום, ושתי הדברים האלה קיימים בו זמנית. וזה בעצם, באנלוגיה זה אומר, שתפיסת האחדות ותפיסת הנפרדות הם אחת, שזה אומר שהמשמעות של זה היא שלהגיד שהכל אחד ולהגיד שהכל נפרד זה אותו דבר, כי גם האחדות קיימת וגם הנפרדות קיימת, ושתיהן קיימות בו זמנית כישות אחת. למה כישות אחת זה שאלה אחרת? כי אפשר להגיד, אולי הנפרדות היא לא ישות אחת עם האחדות, היא רק נפרדת ממנה וכו' וכו', ואיך הסקת שהאחדות והנפרדות הם אחד? זה כבר עניין אחר. אבל מה שאני בא להגיד, שהפרספקטיבה של לפני היווצרות העולם, הפרספקטיבה של אחרי היווצרות העולם, שתיהן בסופו של דבר איכשהו מתאחדות וקמות בו זמנית, כי כל הפרספקטיבות קמות בו זמנית. ואני אחדד עוד יותר, כמו שכרגע קיימת המציאות שהייתה קיימת לפני שהיה עולם, ככה גם לפני שהיה עולם, הייתה קיימת המציאות שיש כרגע. אוקיי, מה שאמרתי עכשיו זה נשמע אולי מוזר לחלוטין, אבל כמו שכרגע יש את מה שהיה לפני, ככה גם לפני יש את מה שהיה כרגע. מי אמר זה שאלה אחרת, אבל אם היה מתבונן מספיק, הוא יבין את הדבר הזה. יבין את הדבר הזה? מה זאת אומרת יבין את הדבר הזה? הכוונה היא שאם הוא יגיע לשאלות מסוימות, שגם אם הוא יענה ככה וגם אם הוא יענה אחרת, הוא יראה שזה עונה את אותו מסקנה. שלא משנה לאיזה כיוון שבן אדם הלך, לא משנה אם הוא ינסה לטעון ככה. אפילו אם בן אדם יעמיק במה שאמרתי עכשיו לעומקו, אז הוא יראה שגם אם נגיד את ההפך של מה שאמרתי עכשיו, גם אם נגיד שהן נפרדות, בעצם אמרנו שהן אחד. למה זה שאלה אחרת? אבל אני מתכוון לומר שגם אם נגיד שהנפרדות והאחדות נפרדות, בזה בעצם אמרנו שהן אחת. ובחצי משפט, כי האחדות מחיה את הנפרדות, ואם נגיד שהן נפרדות, אז זאת אומרת שהנפרדות מחיה את עצמה, ואם כן האחדות והנפרדות הם אחד בתוך הנפרדות וכו' וכו'. ויש בזה עוד עניינים, כי מי אמר יש בזה עוד כל מיני עמקויות. והרעיון, מה שבעצם אני בא לומר, שבסופו של דבר, בשורשו של דבר, הכל אחד, והכל אחד זה תפיסה כזאת שבה אין הפך, וכשאין הפך, אז האדם באמת יודע שהוא הגיע לאמת. וכל זמן שיש לאדם עדיין שאלה וספקות, זה נובע רק משום שהוא עוד לא תופס את המציאות כפי מה שהיא באמת. הוא עדיין לא תופס את תפיסת האחדות של המציאות. וברגע שהאדם מקבל שכל אמיתי ותופס שהכל אחד, באותו רגע כל השאלות של האדם נעלמות, כי ממילא כל דבר שהוא יגיד הוא מאמין שגם ההפך שלו נכון בדיוק באותו מידה. ובעצם מה אמרתי עכשיו? עכשיו אני נחזור לשאלה הראשונה ששאלתי. בעצם נשאלתי לגבי העניין של אם יש שאלה, זה אומר שעוד לא הגעת לתפיסת המציאות האמיתית. בעצם הסברתי שזה נכון. ואף על פי כן, עכשיו אני אסביר משהו נוסף. אני אסביר שמצד האמת גם שאלות זה נכון, וגם שאלות הן חלק מהאמת. אבל אף על פי כן, בן אדם צריך להבין שהן רק חלק מהאמת ולא האמת עצמה. ואני אסביר את זה בקצרה. השאלות נובעות מנפרדות. יש לנו אחדות ויש לנו נפרדות. באחדות שבו הכל אחד אין שאלה. אי אפשר לשאול שום שאלה כשהכל אחד. אם הכל אחד אין שום שאלה. כל שאלה ושאלה בעולם מבוססת על נפרדות כלשהי. שיש לנו כמה ישויות שאחת נפרדת מהשנייה, ואז אנחנו רואים האם זה ככה או ככה. האם זה ככה או ככה. האם זה ככה, ככה, ככה או ככה. אוקיי, אם היה רק אפשרות אחת, לא היה שאלה. אין שאלה, יש רק אפשרות אחת. מה השאלה? אין שאלה. וכל השאלות בעולם מבוססות על תפיסת הנפרדות. עכשיו, מצד האמת, גם הנפרדות עצמה היא חלק מהמציאות. ויש פה עניין של צמצומים, כי ברגע שהאדם לא נמצא בתפיסת האחדות, אלא נמצא בנפרדות שבאחדות, אז בעצם יש שאלות. אבל בכל מקרה, בואו נסכם את העניין ונחדד אותו. כל
הידיעות שיש בעולם הם אמת תלויה. למה היא תלויה? כי בסופו של דבר כל ההוכחות שכל החכמים הגדולים בעולם מוכיחים הן תמיד תלויות במגבלת השכל האנושי. האדם מוגבל לחשוב על דבר והיפוכו, האדם מוגבל לתפוס את המציאות בצורה כלשהי, ולכן האדם מניח הנחות כלשהן לגבי המציאות, ועל סמך זה האדם משיג את המסקנות שלו. וכל ההוכחות של כל החכמים הכי גדולים בעולם, הכל תמיד מבוסס על הנחת יסוד בסיסית שאומרת שהשכל של האדם צודק. ויש תפיסת מציאות אחת, ולכן האדם לעולם בשכל לא יכול להגיע בשכל הרגיל לא יכול להגיע לתפיסת לאמת אבסולוטית, כי תמיד, כי אף פעם הוא לא יכול להוכיח שההפך של מה שהוא אומר לא נכון. עוד פעם, כי כל דבר יש לו הפך, וגם אם בן אדם יביא מיליון טיעונים, אפילו אין סוף טיעונים שזה נכון וזה לא נכון, עדיין הטיעונים האלה מבוססים על כך שהשכל חושב שכל אינסוף טיעונים האלה נכונים. אבל יכול להיות תמיד שאולי השכל טועה וכל הטיעונים האלה לא נכונים, ואולי דווקא ההפך שלהם נכון, ולכן אף פעם אי אפשר להוכיח שום דבר בשכל. אבל אם בן אדם יחקור, וגם נתתי את הדרך, בן אדם ייקח כמה דעות הפוכות, ייקח בכל נושא בעולם, בכל שאלה קיומית, יש לי בחירה או אין לי בחירה, אני מחליט מה אני עושה או לא מחליט מה אני עושה, האם הדבר הזה הוא טוב או האם הדבר הזה הוא רע, כל דבר בדבר בעולם, אם בן אדם ייקח את שתי האפשרויות שלו וישאל אולי ככה, אולי ההפך נכון, אולי ההפך נכון, אולי ההפך נכון, וכל דבר ככה, וירוץ לשני הצדדים וכל דבר ישאל אולי ההפך, אולי ההפך, אולי ההפך, בסופו של דבר האדם יקבל שכל כזה שהוא יבין שהכל אחד. וכשהוא יבין שהכל אחד, אז הוא ממילא יבין שאין הבדל בין להגיד ש אני רוצה לבין להגיד שאני לא רוצה, או אין הבדל בין להגיד יש לבין להגיד אין, אין הבדל בין להגיד יש סיבה לבין להגיד אין סיבה. עכשיו מה שאני אומר זה נשאר אולי מופרך לגמרי, מה זאת אומרת? מה, הוא לא מבין שיש הבדל בין יש סיבה לאין סיבה? אבל אני אומר שאם אדם יחקור לשורשו את העניין של יש סיבה או אין סיבה, או מה הסיבה או למה או כמה, כל השאלות האלה, בן אדם בסוף יגיע לזה תפיסה שאין וואל, אין בכלל הבדל בין סיבה ללא סיבה, הכל אחד לגמרי. וכשהכל אחד לגמרי, ממילא אין שום שאלה, וכשאין שום שאלה, אז ממילא האדם גם כבר לא שואל את עצמו האם הגעתי לאמת או לא, כי גם השאלה עצמה לא קיימת, כי אין שום אפשרות לחשוב אחרת. ושיהיה המשך יום נעים, תודה.